כן, בואו נראה את התרגיל הזה. נתנו לנו דלתון A, B, C, D. כן, דלתון בעיקרון אפשר לסכם את כל התכונות שלו בזה שדלתון זה שני משולשים שווה שוקיים בעלי בסיס משותף. זה משולש ושוקיים וזה משולש ושוקיים ויש להם בסיס משותף BD. הם יושבים אחד על השני ויש להם את אותו בסיס. ואז כל התכונות שיש להם משולש ושוקיים מתחברות פה. אז כמובן, AB שווה ל-AD, BC שווה ל-DC, ונתון נוסף, AE שווה ל-AF. צריך להוכיח שהמרובע הזה, AECF, המרובע הזה, הוא גם דלטון. אז בואו נראה. קודם כל יש לי משולש ושוקיים אחד, זה. AEF הוא משולש ושוקיים, כי נתון לי ש-AE שווה ל-AF. אז יש לי כבר משולש ושוקיים. אני אראה שהמשולש הזה גם הוא שווה שוקיים, ואז הוכחתי שזה דלטון. דלטון זה שני משולשים שווה שוקיים בעלי בסיס משותף. איך אני עושה את זה? אני אחפוף את המשולש הזה עם המשולש הזה. המשולש הזה עם המשולש הזה. אבל לפני שאני חופף אותם, אני אחפוף את שני המשולשים האלה דווקא, או אני אשתמש בהם כדי לאסוף נתונים עבור המשולשים האלה. אז בואו נראה, זה משולש שווה שוקיים, AEF הוא משולש שווה שוקיים. אני מעביר פה את האלכסון הראשי של הדלטון ABCD, כן? AC זה האלכסון הראשי בדלטון ABCD. מה תכונת האלכסון הראשי? האלכסון הראשי בדלטון חוצה את זוויות הראש, חוצה את זווית A ואת זווית C כולה. אוקיי, אבל מה שחשוב לי שהוא חוצה את זווית A. AC הוא האלכסון הראשי ולכן הוא חוצה את זווית A. כלומר, זווית A1 שווה לזווית A2. עכשיו בואו נזכר במשפט, במשולש ושוקיים, חוצה הזווית, הגובה והתיכון מתלכדים לישר אחד. מה זה אומר? זה אומר שהגובה וחוצה הזווית והתיכון זה אותו קו. כלומר, הקו הזה AO הוא חוצה זווית במשולש והשוקיים הזה, הוא גם גובה והוא גם תיכון. תיכון זאת אומרת הוא חוצה את הצלע EF. EO שווה FO. אוקיי? במשולש ושוקיים, חוצה זווית, גובה ותיכון הם קו אחד. AO הוא גם תיכון וגם גובה. אז מהנתון הזה אני יודע כבר ש-FO שווה EO כי זה תיכון. אני גם יודע שזווית O3 ו-O4 שוות 90 מעלות כל אחת. 90 מעלות כי זה גובה. אז עכשיו בואו נתקדם למשולש הזה. יש לנו פה, אני רוצה לחפוף את המשולש הזה ואת המשולש הזה. יש לי צלע משותפת, CO, היא משותפת גם למשולש הזה וגם למשולש הזה. EO שווה FO, כן? בזה שהראינו קודם את הנתון הזה, שזה תיכון. תיכון הוא חצה את EF ל-2. חסרה לי זווית O1 ו-O2. בואו נראה, כמה שווה זווית O1? לפני זה הראינו שזווית O3 שווה 90 מעלות. זו זווית שטוחה, ולכן זווית O1 תהיה גם 90 מעלות, כי זווית שטוחה שווה ל-180 מעלות. זוויות סמוכות משלימות ל-180 מעלות. את אותו כלל גם לגבי זווית O2. היא וזווית O4 זוויות סמוכות משלימות ל-180 מעלות. זווית O4 שווה 90 מעלות, כי AO זה גובה, ולכן זווית O2, זווית הסמוכה לה, שווה 90 מעלות. אז יוצא שזווית O1 שווה לזווית O2, כי שתיהן שוות ל-90 מעלות. אז בסך הכל קיבלנו שני משולשים חופפים, משולש EOC, המשולש הזה, חופף למשולש FOC, על סמך המשפט, צלע, זווית, צלע, צלע, זווית, צלע. אז אם המשולשים האלה חופפים, אז הצלעות שלהם CE ו-CF גם שוות, צלעות שוות במשולשים חופפים. יפה, אם הצלעות האלה שוות, אז יש לנו פה משולש שווה שוקיים, וקודם ראינו שמשולש AEF הוא שווה שוקיים, אז יש לנו שני משולשים שווה שוקיים שיש להם בסיס משותף EF.
שני משולשים שווה שוקיים בעלי בסיס משותף יוצרים דלתון. זה הכל, זה התשובה לשאלה הזו. אתם מוזמנים להשאיר לי בתגובות למטה שם של ספר, מספר עמוד, מספר שאלה, ואני אשמח לענות לכם על כל שאלה. כמו כן, אני אודה לכם אם תעשו שיתוף בפייסבוק או בכל דרך אחרת כדי לעזור להפיץ את האתר לכמה שיותר תלמידים. אז תודה ולהתראות. ביי.